החברה מקפידה לשמר את המותג. אגב, כך היא גובה 2.5 שקלים לכל קפסולה, בהחלט לא זול. לאחרונה הצליחה המשפחה מבית שאן לייצר במפעל שלה קפסולה תואמת, המחיר שקל ליחידה והביקוש גדל והולך. גיל אובנישט, שלום. שלום. אני מבין שהרעיון צץ תוך כדי ישיבה על כוס קפה דווקא של נספרסו, נכון? כן. הלכתי לקנות קפסולות, וקפסולה עלתה 2.5 שקלים, הסתכלתי על זה. הבנתי שאני קונה 5.5 גרם ארוזים, והמחיר גבוה מדי. אוקיי. החלטתי לבדוק את הנושא, ונכנסתי לייצור של קפסולות. והתהליך הזה של הייצור של הקפסולות התואמות לנספרסו הוא מסובך, אני מניח? כן, הוא תהליך מסובך. יש פה עניין של פיתוח של קפסולה שתתאים לכל מכונות הנספרסו. זה לא פשוט. לא משתפים איתנו פעולה יצרנים ויצרני המכונות. ניסיתם? מה, יצרתם איתם קשר, לבקש שיתוף פעולה? לא ניסינו, כי אנחנו מכירים שיתופי פעולה או ניסיונות לשיתופי פעולה עם יצרנים אחרים באירופה. ברור, הרי אין להם שום אינטרס, אתה יודע. אין להם שום אינטרס. והם ניסו לחסום את זה באיזשהו אופן, או ש... לא, פה לא, זה עובד, זה בסדר. אולי לפעמים עם כל מיני פטנטים טכניים כאלה ואחרים למכונות שכל פעם מכשילים דור מסוים של קפסולות, אבל יש לנו קפסולה מצוינת שעובדת בכל מכונות נספרסו. אז מה, איך אתם מייצרים את זה בעצם? זה ייצור עצמי, או ששיתפתם פעולה עם איזשהו מפעל בחול כדי לקבל את הקפסולות? אנחנו מייבאים קפסולות ריקות באיטליה. אוקיי. אנחנו כאן בבית שאן טוחנים את הקפה, מכינים את הערובות שמתאימות לצרכן הישראלי, ואורזים, ממלאים, משווקים כאן בארץ. והמחיר תמיד יישאר חצי מהמקורי, או שיש סיכוי שזה יזוז? זה תמיד יישאר חצי מהמחיר המקורי, ואם נגדל והכמויות יגדלו, אני מאמין שגם נצליח להוזיל את זה עוד קצת. ואיך בינתיים זה עובד מבחינת נתח שוק? יש לך מושג? מצוין. אנחנו נכנסנו לעסקי הקפה לפני 4 שנים. הדחיפה המשמעותית באה בשנה האחרונה. אנחנו משווקים עכשיו ברשתות שיווק גדולות, כמו רמי לוי, עינות ביטן, אתרי אינטרנט, חנויות קפה. כל חודש אנחנו גדלים. אז אם קפסולת נספרסו מקורית עולה לי 2.40 שקלים, כמה עולה לייצר אותה, אני טועה? אם אנחנו מצליחים למכור בשקל, וגם אנחנו מרוויחים רווח נאה ליצרן מזון, וגם רשתות השיווק מרוויחות, אז זה בסדר, כולם מרוויחים. תנסה לחשוב כמה נספרסו או לבצה שאתם גם מייצרים את התואם, מרוויחים על כל קפסולה כזאת. כמו שאתה מכיר, מותגים גדולים עם שמות, מרוויחים הרבה יותר. אנחנו עדיין עם שוק קטן בישראל, זו מדינה קטנה, אבל השוק הזה צומח בצעדי ענק ואנחנו מרוצים. וגם בטעמים ניסיתם לייצר בדיוק את אותו הדבר, או שהלכתם על משהו אחר? אנחנו לא מתיימרים לעשות את טעמי נספרסו, אנחנו רוצים לעשות קפה שמתאים לאוכלוסייה כמו בישראל, קפה ישראלי טוב. אנחנו מקבלים פידבקים מצוינים, אנחנו עושים לשוק הצרפתי, ולשם התאמנו טעמים לשוק הצרפתי. אנחנו עובדים בשוק האמריקאי, ובקרוב נתחיל עם השוק הסיני. אנחנו מתאימים טעמים לשווקים האלה, וזה בסדר, לא צריך לחכות אף אחד, ולא צריך לנסות להתאים לקפסולות אחרות. זה עובד טוב. אוקיי, יפה, תמשיכו להצליח, ותודה. תודה, שרון. טוב, מה יותר טעים? הקפה מבית שאן או הקפה של נספרסו? הנה הפרשנים שלנו הערב, דודו הולצמן, יניב חברון, שלום. ערב טוב. קודם כל, אתם שותים לעתים קרובות אספרסו במהלך היום? אני לפחות שותה 6-7 כוסות. גם אתם? 6-7, פחות מזה, פחות. הפסקנו לעשן, פחות. הבנתי. אתה, דודו? אני סך הכל שותה 2 כוסות קפה ביום, לפחות מתחיל את היום. אז בואו נראה את הכוסות שקיבלתם. יש לכם בכוס אחת נספרסו, בכוס שנייה את הקפה מבית שאן. ולא אמרו לנו איזה זה מה, כן? נכון, גם אני אגב נודע לי רק הרגע, אבל בואו תשתו רגע מאחד. אחד זה ביד, נכון, ימין, כן. אוקיי, עכשיו תנסו לשתות משתיים. מה יותר טעים לכם? שניהם לא טעימים. אוי, נורא. אחד הרבה יותר... אחד מה? 2 הוא חזק פה. אתה יודע מה? לא יודע מה הרבה יותר. רגע, אחד. מה אתה אומר, חברון? היה לי אחד יותר טעים. אחד יותר טעים לך? רגע, אני חייב לעשות את זה פעם נוספת. קדימה, לך על זה. אני חושב שאחד יותר טעים. אחד אתה חושב שזה נספרסו או הקפה וואלה, אני לא יודע להגיד לך מה זה מהם, אבל נראה לי שאחד יותר טעים. זה קפה מור. מה, אחד? כן. אתה רואה מה זה? יותר טעים את זה. מדהים. כן, אבל... כנראה שרונה הגישה לך את זה קר, אתה עושה פרצופו שאתה פיינשמקר כזה, קוטר. לא, אני אגיד לך משהו אחד. הקפה מספר 2 הוא חזק ומר, הקפה מספר 1 הוא חלש יותר,
אני מניח שגם אצל מור בסדר, אל תיכנס לפוזה של מבקר קפה עכשיו. אבל גם אצל מור, אני חייב להגיד שגם בטח אצל מור, כמו גם אצל נספרסו, יש מגוון רחב של טעמים. זה, אתה יודע... בוא נתייחס רגע לזווית הכלכלית של הדבר הזה. בזווית הכלכלית אין ספק שיש בזה בשורה גדולה מאוד, ולמי שהטעמים מתאימים, אז הוא הרוויח. אם הטעמים לא טעימים לנו, אז אנחנו נמשיך לשלם את השניים ומשהו שקלים. קודם כל לגבי בשורה זה נכון, צריך לזכור, אבל זה לא הפעם הראשונה שאני רואה קפסולות שהן מתאימות לבחירה של אספרסו. אם אני לא טועה, גם שטראוס אליט הוציאו כזאת קפסולה, ואגב, יש גם לא מעט כאלה בחו"ל, אבל אם תסתכל על הרווחים של נספרסו בשנת 2014, עלייה של 45%, עם כל אלה שניסו לחכות אותם, אגב, סדר גודל של 15 מיליארד דולר. מדהים. אני אגיד לך, שרון, משהו אחד. אני נתקלתי לאחרונה שקפה ג'ו גם כן עושה קפסולות לנספרסו. מה, אתה עושה פרסומת? לא, אבל כמו שעושים פרסומת אז אני חושב שלי זה היה לפחות טעים ואלטרנטיבי ועולה פחות מאשר ה-2.40 של נספרסו. יפה, אוקיי, נחזור אליכם עוד מעט עם הבורסות, מיד.